תפוז, זה תפוח, מה זה? בננה, נכון. מה זה? מה זה? גיא, מה יש פה? תהי איתי. פרח, נכון. פרחים מאוד יפים. בוא נראה מה עוד יש לסיגלית. אוי, מה זה? דובי, נכון. דובי, מה זה? איך? תיגב, תיגב, תיגב. תגיד תיגב. תיגב, נכון? תיגב. מה? זה משקפת. זה משקפת, מסתכלים איתה. לראות דברים רחוק. נכון, משקפת. בוא נראה מה עוד יש פה. הנה הכלב של סיגלית. בוא נהפוך דף. אוי, איפה המגבת של סיגלית? המגבת. המגבת שהיא מתנגבת איתה, איפה היא? הנה. איפה הברווז? נכון מאוד. בוא נראה. מה יש לנו פה? אוי! מי זו? בובה, נכון. איפה האוטו? ירח, נכון. איפה האוטו? זו בובה. אתה לא רואה את האוטו? הנה האוטו. אתה רואה את האוטו? הנה האוטו. מה זה? ירח, נכון, וזה? טיק טק, נכון מאוד. ומה זה? מה זה? סוס, נכון? מה זו? מה זו? בובה, נכון, של סיגלית שהיא אוהבת ומשחקת איתה. אוי, תגידו, יש דבר כזה? אין בכל העולם, אין, איזה קרס. נלך לגן? גיא, צריך ללכת לגן, יום ראשון אנחנו כבר מאחרים. גוגי, גיא, אנחנו הולכים לגן. אתה רוצה ללכת לגן עם כל הילדים? אתה רוצה ללכת לגן עם כל הילדים? שלום. גוזל אתה. אבא יושב על הכדור. יאללה. לאן הולכים? לא הביתה. לא, הוא אומר אתה נראה לי. לא, מה נראה לי הביתה? אנחנו הולכים לגן. נראה לך שבא סבתא? יכול להיות. יאללה, היינו פה. Let's go then.